היום יום חמישי, ועכשיו בוקר יום חמישי. ואתם זוכרות שאמרתי שבלי נדע אני אשתדל להגיע לשוק, לקנות לי דברים למלווה מלכה. אז יש לנו מלווה מלכה חגיגי במיוחד. כן, איתי זיתים, ואני ממש אוהבת להיות כאן על הבוקר, וקניתי לי בורקס, וקניתי לי שוקולד. ובקיצור, מהמם כאן, אני אצלם לכם שתראו. אוי, מה זה? אולי אני אבוא לפה בערב משחקיהו. טוב, זה כבר הסוף של השוק. שהייתי בשיחה לשניכם. בקיצור, תראו איזה תותים, תראו איזה תותים. אז התכוונתי להגיע מוקדם בשביל לסדר את החנות, כי יש לנו עוד משלוחים של איסוף עצמי שעדיין לא הגיעו, אז אנחנו צריכים להרוז אותם. ונזכרתי שהיום יום חמישי, יום חמישי אני הולכת לשוק לכבוד מלווה מלכה לקנות משהו מעניין, אז קניתי תערובת זיתים מטורפת. עכשיו אני בדרכי לקנות איזשהו אביזר מסוים שאני צריכה את זה גם למלווה מלכה. בקיצור, הולך להיות לנו מלווה מלכה מאוד מאוד מיוחדת. אני לא יכולה לתת לכם הרבה מידע כי זה הפתעה, אבל כדאי לכם ממש לעקוב. מצחיק, השוק ממש ריק ברגע זה. הגאולה, סליחה, הגאולה ממש ריקה וזה לא מתאים לה בכלל, בכלל, בכלל. בקיצור, הקניתי לי שוקולדים ממש טעימים והלכתי עכשיו לקנות לבר תחתונים כי היא נגמלת, שהשם יעזור לי בחיים. לא היה לי דבר כזה שהיא כל הזמן מפספסת מסכנה, כמה מוזלים פספסתי. פשוט זה נהיה כבר הבוקר טוב. ומה עוד? אז הבאתי למוכרת שוקולד, זה היה כזה חמוד, שמחה. נראה לי אני יותר שמחתי ממנה. תראו מה הולך בראשית הגן. צורה.